סבלנות לבין קנאות. במיוחד שסבלנות זה באופנה. אז יש חמישה חילוקים. החילוק הראשון הוא, האם זה פגיעה אישית, מילד אלמה או מילד שמיה. מי שמעליבים אותו, מותר לו להגיד. ספר חינוך סימן שלח. אבל מזרח הסידור, הנעלבים ונמולבים, שומר אכפתם ונמשיבים. אבל אם זה פוגע במילי דשמיא, הורס את עם ישראל, הורס את התורה, הורס את העולם, אי אפשר בזה הנעלבים ונמולבים, שומעים חוותם ונמשיבים. שתיים, האם זה דבר ודאי או מסופק? אורות עמוד קופלמי. אם זה דבר מסופק, אתה לא יכול להיות קנאי. אתה לא יכול להיות קנאי רבי יהודה נגד רבי מאיר. הרי אלו ואלו דברי אלוקים בחיים. אנחנו לומדים הישיבה הזאת, אחרים לומדים ישיבה אחרת. לא להיות קנאי, כי כל הישיבות טובות, יכול להיות ויכוח, מה הדרך הנכונה וזה. אבל זה עדיין אלו ואלו דברי אלוקים חיים. יש דברים, הם ברורים. כמו ששתיים ושתיים זה ארבע, אי אפשר סובלנות, אחד אומר 4.5. התורה היא ודאית. מי שמדבר נגד התורה, אי אפשר פה סובלנות. לא אמרתי לתת לו מכות, אבל אי אפשר פה סובלנות. נגד האמת. אתה אומר להתרתן איש עם אישה, אני אומר איש עם איש, אין בזה פירור סובלנות. נקודה. אתה אומר לא להרביץ לאשתו, אני אומר להרביץ לאשתי, אני אגיד לה שהיא תרביץ לך. אין בזה סובלנות מילימטר. שלוש, חילוק במניע. זה הרש"י הראשון. כשהיו השבטים מבזים אותו ואומרים, ראו בן פוטיזה שפיתם אבי אביו הגלים לעבודה זרה והרג ראש שבט בישראל. כלומר, עובד עבודה זרה זה אדם אלים, ויש לו, האדם הזה, דם אלים שזורם בעורקיו. כלומר, גם דבר טוב אי אפשר לעשות ממניעים רעים, במיוחד קנאות, שבקלות נכנס בזה יצרא דרצח, יצרא דאלימות וכן הלאה וכן הלאה. צריך בדיקה היטב. לא בונים דבר טוב על יסודות ראויים. יש לזה פסקה באורות. אבל עשו דבר טוב. יכול להיות. כיוון שהיסוד רבוע, הוא יירקב, ואחר כך הכל ייפול. ולא עלינו שום דבר. וכשהכל ייפול, אנשים יבכו, הם טועים. הם צריכים לשמוח, כי זה יתפרק. כשם שההפך גם נכון. לא עושים דבר רע מתוך כוונות טובות. זה רע. אומנם כוונות הרצויות, במעשיך אינם רצויים. ולהפך, אומנם כוונותיך אינם רצויות, אבל מעשיך רצויים. זה גם לא טוב. ארבע, רק ההכרחי. צריך לרבות בחיוב, למעט בשלילה. כל מה שאפשר לפתור בדינות, צריך לפתור בדינות. אבל לפעמים אי אפשר. כמו פנחס. מה הדינות? תיתן שיעורים. בינתיים אנשים מתים.
מתו 24 אלף במגיפה. וגם כל אחד מהשרי השרה הזה הוציא להורג שניים. זה יוצא 88 אלף שרים כפול 2, 1770, 177 אלף פלוס 24 אלף, 200 אלף. ואם זה היה ממשיך, איך כתוב? ולא חיליתי את בני ישראל. אז זה לא הדבר אפשר סבלנות עכשיו. לא חיליתי את עם ישראל, כל עם ישראל היה קלה. לא כולם, אולי לא כולם, ודאי לא כמה צדיקים. אבל עם ישראל היה קלה. אז בדבר כזה, סבלנות זה חטא ופשע. יש דברים, אפשר להתאזר בסבלנות. לפעמים יש מחלוקת, כידוע, הלל ושמאי דחף אותו במת הבניין, כן קיבל אותו, לא קיבל אותו. אין שם ואין היה את החילוקים, מה הסברה של הלל, מה הסברה של שמאי. גם היה הנביא, הרג את כל נביא הבעל. למה אתה הורג? למה לא לעשות פאנל? מה זה פאנל? זה לא שייך. חילוק חמישי, זה לא סותר אהבה. אותו מסילת ישרים שאומר באמצע פרק י"ט שצריך קנאות על דבר השם, הוא אומר בסוף הפרק שצריך לאהוב את עם ישראל. קנאות זה לא שנאה, אין ברירה. יש אפילו אחד מטורף הגיע ללשכת הרווחה עם אקדח, התחיל לראות על העובדות הסוציאליות, והמשטרה חיסלה אותו. צדקן, הוא מה? ניתן לו שיעור? אבל הוא מסכן, הוא מסכן. אבל אנשים סובלים בינתיים. לכן, לא לערבב חילוקי דעות, תקיף חילוקי לבבות. אוהבים, זה לא סותר. אפילו מי שחב מיטה, ברור לו מיטה יפה, שנאמר ואהבת לך כמוך. זה לא בגלל שנאה. ברור לו מיטה יפה. אוהבים אותו ובוכים. אלה הם חמשת החילוקים, או חמשת התנאים לגבי קנאה מותרת, קנאה אסורה. כמובן זה מצמצם הרבה את הקנאה לעמוד בחמישה תנאים, אבל לפעמים צריך. מה אפשר לעשות בימינו שלתת שיעורים זה רק יספיק, יעשה טוב לאורך זמן, אבל עכשיו לדברים דחופים זה פוליטיקה. ארוכי טווח זה שיעורים. טווח קצר, מה אתה רוצה? נזרוק אבנים על רכבים בשבת, ייסעו פי שניים. מה? אתה לא יכול. שיעורים, תורה, אמונה, להרבות, אהבה, באומה, זה ארוך טווח. מטווח קצר, זה פוליטיקה. אף על פי שזה לא נעים וכולו, אין ברירה. אם כן, זה מצמצם, אבל זה לא מבטל. לפעמים זה לא רק שיעורים. אם יש אנשים עושים דבר כזה, צריך לומר, הם סוטים. נקודה. ותגיד תודה שלא אמרנו, הם חייבים מיתות בית דין. ולא רק אמרנו, הם סוטים. כי הם באמת סוטים. אלא מה אתה רוצה לומר? הם לא בדיוק לגמרי צדיקי הדור. לא נכון. אם אתה שותק, אז זה יתפשט. יש אחד, יונסקו, כתב מחזה, קרנף. אדם בא עם ראש קרנף. מוזר, וזה טוב, מה זה משנה? כל אחד הראש שלו. עוד אחד. טוב, בסוף מתרגלים. בסוף כולם ראש קרנף. אחד נשאר עם ראש לא קרנף, ותראו
איזה מוזר. זה נגד הנאצים, הוא כותב את זה. היה נאצי ראשון, אמר, טוב, נו, הוא אמר, הוא אמר. עוד אחד, עוד אחד. אבל אחרי שהיטלר עלה לשלטון, כבר אי אפשר לעשות שום דבר נגדו. אבל למה לא חסמתם את זה מראש? אחד כתב סיפור כזה, נובלה. יש השיר של הנוער, האס-אס. כשדם יהודי ניתז על סכיני, טוב לי, טוב לי. זה הרתיח את דמו, הלך, הרג את היטלר. עקב זה, הגרמנים התעצבנו, עשו פוגרום, הרגו 30,000 יהודים, וכל דעת הקהל נזפה בבחור הצעיר הזה, כולל כל יהודי העולם. נכון? סיפור מביך, הסיפור הזה. אז לפעמים צריך לחסום. יש גם אחד סופר גרמני, ברטולד ברכט, שהיה אנטי-נאצי, ברח לארצות הברית, כתב גם סיפור העלייה הנמנעת של ארתור אווי, The Resistible Ascension. זה אחד ראש מאפיונר כזה גדול, משתלט הורג על ימין ועל שמאל, אין מה לעשות, אבל למה נתתם לו לעלות? זאת הייתה עלייה נמנעת. שם כל השמות שקופים. ראש המאפיה קוראים לו הילר, העוזר שלו קוראים לו הימל, זה הכל שקוף במה מדובר. אז צריך לפעמים לחסום ולומר, אסור לדפוק על השולחן. גם אם זה לא מועיל, זה תמיד מועיל. סוגת התוכחה במסכת שבת. א', זאת אומרת, צריך להוכיח את הראש גלותה, גם אם זה לא מועיל. אבל אם זה לא מועיל, מה זה מועיל? זה מועיל. זה לא מועיל להפסיק, אבל זה מועיל להאט את ההידרדרות, אומר בעניה. בין זה מועיל לשכב על הלב. ולפעמים יש את הכושר, הלב נפתח, נכנס. וזה מועיל שהאוויר יהיה נקי. נכון, המדינה מתנהגת בצורה מחפירה, אבל לפחות אנשי הרוח מדברים נכון. ולכן, גם במצב כזה, צריך לומר, לדבר בעברית ברורה, ולא בכל מיני מליצות. טוב, עד כאן סידור אישי או מילד ישמעיה, ודאי או ספק, מניע טוב או רע, מניע רע, אלימות, לא, שכל, הכרחי, או יש פתרונות חלופיים, וזה לא מבטל אהבת ישראל. טוב, יש עוד טיפה זמן, גם אנשים יתחילו לשאול שאלות על שמיטה, קרבה שנת השמיטה, ולכן לא נלמד כל פרטי הלכות שמיטה, כל אחד יקנה לו חוברת בעשרה שקלים וידע את ההלכות. לא חושב שיש הבדל גדול אשכנזים או ספרדים. יקנה חוברת שוב. אבל עד סוף הזמן, אולי גם אלול, כל יום חקירה אחת. המכונה במרוקו חקירה, חקירה אחת. האם שמיטה זה על הארץ או על האדם? האם האדם אסור לו לעבוד את האדמה, או האדמה אסור לה שתאבד על ידי אדם? תגידו, מה היא נפקא מינה? נפקא מינה, יהודי שיש לו אדמה, עם גוי, יכול לעבוד באדמה. אם אתה אומר שהאיסור הוא על האדמה, גם גוי לא יכול לעבוד. אם האיסור הוא על האדם, הגוי יכול לעבוד. אולי, אם אני מצווה אותו לעבוד, אני עובר על אמירה לנוכחי. צריך לבדוק אם יש אמירה לנוכחי בזה, אין אמירה לנוכחי. אבל לא שזה הרבנן, אבל לא שאני עובר על איסור.
איפה מצאנו דבר כזה? אני מבין, מה, לי אסור לעבוד. אגב, לשון הרמב״ם, היא נותנת פתח לכאן ולכאן. כי הרמב״ם בהתחלת הלכות שמיטה כותב, מצוות עשה לשבות מעבודה בשביעית, מעבודת הארץ. מצוות עשה לשבות מעבודת הארץ. עברית ברורה. זה מוטל על האדם. אבל למעלה, תמיד יש כזה סיכום. הוא אומר, שתשבות הארץ בשביעית ממלאכה. כלומר, המצווה מוטלת על האדמה. אחר כך, זה סתירה ברמב״ם. כן? ודאי שאם הארץ אסור שתאבד, יש בן אדם שמאבד אותה. היא לא לבד. ואם אדם הוא מאבד, הוא מאבד את האדמה. תגיד, אז מהי נפקא מינה בחקירה הזאת? נפקא מינה, גוי עובד באדמה שלי. או אני מזכיר לו אדמה. אם אסור שהאדמה תאבד, אז אני לא יכול להזכיר לו אדמה. האם אני יכול למכור לו אדמה? זה נושא אחר. ומה יש אדמה של גוי? זה נושא אחר. זה לא אדמה שלי, זה אדמה שלו. זה נדבר אחר כך. האם קניין לגוי להפקיע? אבל נפקא מינה, אמרנו שהוא עובד באדמה שלי, או אני מזכיר לו אדמה. כן? כן, שבתה הארץ זה פסוק, אבל יש עוד פסוקים. שכרמך לא תזמור וכו'. איפה מצאנו דבר כזה מוזר? שביתת בהמתו. שביתת בהמתו זה על הבהמה, לא על האדם. ולכן אסור לך לבקש מהגוי לחרוש את הבהמה שלך, ואסור לך להזכיר את הבהמה שלך. למכור, אתה לא יכול להזכיר. או שביתת כליו לבית שמאי. אסור שהסיר שלך יבשל בשבת. ואם אני אגיד לגוי, לפני, ברור, אמרנו אמירה לנוכרי. אבל אם יש שביתת כלים, אסור לגוי לבשל. אני גם לא יכול להזכיר לו את הכלי הזה. אין הלכה כבית שמאי, אבל זה אותו עיקרון. אז מי צודק? מחלוקת אחרונים. רוב האחרונים אומרים זה על הארץ. שנת שבתון תהיה לארץ. לא, עברית ברורה. זה לארץ. יש גם סוגיה בעבודה זרה. שכחתי איזה דף שמדמה שביתת הארץ לשביתת בהמה. חזק. אבל המבית והמערית, זה בנו, אמרו שמותר בהבלעה. כלומר, אני יכול להזכיר לו את האדמה לכמה שנים פלוס שנת שמיטה. ויקשו עליו טון קושיות, מה, איפה שמענו בהבלעה? אני יכול להזכיר בהמה שלי בהבלעה? 3 ימים לפני שבת, 3 ימים אחרי שבת. לא שמענו דבר כזה. רוב האחרונים אמרו, אדמה. ואחד מהאחרונים אמר, האדם. זה הרב קוק, בקונטרס אחרון, בסוף שבת הארץ, הוא מפרק כל ההוכחות של כל האחרונים, ומוכיח שזה על... לא כל האחרונים. רוב האחרונים, ומוכיח שזה על האדם ולא על האדמה. עיין שם, אקשן. טוב, עד כאן חקירה של היום.